יותר מהר. לאט. לאט. לא משה, קדימה. לך קדימה. לך קדימה, לאט, לאט. להרים את הכדור, תן לו נפה. לא, אבל תנו להם כפיים. בואו, רבו. לא, מה תצלם? אני רוצה להגיד תודה רבה לאחי דני רחום! הרבה נקרא לחיים רחום, תודה לחיים. טוב, תראו להם. אני רוצה להשאיר פה את המטרה האחרונה. אני סיימתי. אבל אני רוצה שתדעו לכם שהמציאות הרבה יותר... סליחה. מאוד איזה טריק קטן לפני כולם וגם... תקשיבו לי. גם אני הייתי בגיל שלכם. לקח לי הרבה מאוד זמן להבין שפספסתי בגדול את הפוטנציאל שהיה בי מבחינת האינטואיציה והאינטליגנציה וכל המוחות והכישרונות שהיו לי. אני לא מצטער מכיוון שהשלמתי את הכל בגיל מאוד מאוחר, שכל החברים שלי עם תואר שני למדו כבר להיות דוקטורים, והיום הם מטיילים בכל העולם כי הם כבר עשו את הכסף שלהם. אתם מבינים מה אני אומר? הם חיים. הם לא עובדים עד גיל 70 וכאבי גב. סליחה לי 101. סליחה, אתה יכול להגיד מה שאתה רוצה, אבל המציאות היא אחרת. למה אני מתכוון? ככל שאתם תשכילו ללמוד היום יותר עם כל האנרגיה, החיים שלכם יהיו קצרים בעבודה כביכול קשה, כי אתם תהיו מלומדים, אני תשבו במשרד ממוזג, או תעשו עבודות שהן למעשה יותר קלות משאר האנשים, וככל שתקפידו היום להשלים את המציאות הזו של לימוד, אתם תצליחו להרוויח את המנוף שנקרא בית ספר. בית ספר זה לא מין קטנה או גן ילדים שעושים אוכל שההורים ילכו לעבוד. זה לא החיים. בית ספר זה מקום לקבל כוחות להצליח בחיים. אותה צפרדע כביכול מכוערת, כביכול שזה סטיגמה, אבל זה חיה מאוד יפה. מה היא צריכה לעשות רק בגלל שהיא הלכה עם המציאות הנכונה? פשוט הגיעה לנקודה שהיא צריכה בחיים ונהיה לה יותר קל. זאת המציאות ילדים, אין לך מה לעשות. הייתם בכיתה א' ופתאום זין יוחד, יבנה כן, י"א, בגרות, בום, צבא. השתחררתי, אחי, מה אתה עושה? אני הולך לממצר. למה? לא יודע, אני עושה טיול. כמה תרוויח? מה אתה עושה? איך? לאן תלך? מה למדת בשביל להרוויח כסף? איזה מקצוע תלך ללמוד? היום, אם אתה מכשיר את הקרקע, מחר אתה מלך של החיים שלך. אני מאחל לכם שתשכילו. לא ללמוד בשביל להרוויח הרבה כסף. ותשתערו מזה. תהיה לכם בהצלחה. יונתן, תגיד ביי! רגע.